אני רוצה להכיר לך ידיד טוב שלי. שלום, נעים מאוד. הרב אברהם, עוד אברהם, מרדכי גוטליב, המכונה גם הרב של הטיקטוק. אה, כן? כן. הוא עושה טיקטוקים, אגב, פה מחוץ לאולפן, כי הוא גר ממש ממול בקריית יערים, והוא מצלם פה ביער ליד את הסרטון הטיקטוק שלו. אני יכול להגיד לך שמהיום הראשון שאנחנו פה, הוא אומר לי, תביא את הרב גוטליב, תביא את הרב גוטליב, והנה הגיע הרב גוטליב. כי מה שמיוחד ברב גוטליב זה שלמרות שהוא חרדי פאר אקסלנס, הדיבור שלו הוא דיבור עצמאי לחלוטין. אתה לא תשמע ממנו את המקובל לשמוע מהמגזר, והוא תמיד מרענן אותי ומכניס בלבי הרבה אהבת ישראל. בבקשה. אז בואו נדבר על משהו. היי, הרב, מה נשמע? ברוך השם. איך אתה מרגיש בימים אלה? בסדר. מבקר כל מיני משפחות, לוויות. ראית אולי שיש טרנד כזה, של משפיעני דת למיניהם, מחזירים בתשובה, כל מיני כאלה שאומרים לבנות, אם תתלבשו יותר צנוע, אז ננצח, או בגלל שלא התלבשתם מספיק צנוע, ויש טרנד ממש, טרנד של בחורות שגוזרות את הבגדים שלהם. אתה ער לנושא הזה? כן, אני ער לזה. רוכבים על הגל, מה שנקרא. כן. מה שיש לי לומר על זה, זה ש... חוכמת הקבלה אומרת שאם אתה רואה איזה בעיה ממול, תייחס את זה לעצמך, ואל תנסה לתקן את האחרים. זאת אומרת, כל המשפיענים האלה בעצם מנסים לרכוב על הגל ולהפיק, נקרא לזה, רווחים דתיים מהמצב, לנגן על המצפון, ומה שאני חושב בעצם זה שבאמת המצב הוא איום ונורא, זה יפה, אגב, מה שהם עושים בעיניך? זה אתי, זה מוסרי, זה יהודי? תראה. לקשור כאילו בין פעולה שתעשה לבין דבר שיקרה, זה דבר שהוא מקובל עליך? תראה, אין שום ספק שהמצב הכללי של עם ישראל הוא גורם לתרחישים הכלליים. אבל ללכת ולקשור בין דבר פרטי לבין האסונות שחווינו והזוועות, שחווינו, אז הדרך הישרה בעיניי זה שכל אחד יעשה את חשבון הנפש שלו. כי בעצם כשאני אומר לבנות, תשמעו, אתם לא צנועות, ואם תתקנו את הדבר הזה, אז כל הזוועות האלו יתמתנו או ייעלמו. ומה שאני חונכתי זה שאם אני רואה זוועות ממולי, אז יש לי באופן ישיר קשר, ובמקום שאני אטיף מוסר לאחרים או לאחרות, עדיף שאני אעשה את בתק הבית שלי ואת חשבון הנפש שלי. מפני שכל ישראל ערבים זה לזה, אז הראשון בתור צריך להיות אני, ולא שאני משחק איזה משחק שאני הרב הגדול, ואני מנצל את העניין בשביל לעשות שינויים במגזר שממולי. תשמע, אני ראיתי את הדברים השערורייתיים של אמנון יצחק. כן. שהוא אמר שהקיבוצים שזה קרה אצלם לא שמרו שבת. וכל זה קרה כי לא רצו לעשות תפילה בהפרדה. וכל מיני שטויות שאני לא מבין איך האיש הזה מעז לדבר, ואיך יש אידיוטים שעוקבים אחריו. הוא רוכב על כל גל, גם בקורונה הוא רכב על גל ה... הוא רוכב על כל גל. הוא במקומות הכי נמוכים והכי בזויים. ככה הוא בונה את הכוח שלו. הוא מדבר על המקומות הכי נמוכים של אנשים. ויש אנשים ששוטים את דבריו בצמה. וזה כואב. יותר מהאנשים ששוטים את דבריך בצמה, ואתה מדבר דברי קבלה וזוהר, תשמע, מה שיש לי לומר זה חד וחלק בין העיניים. כנראה שאנשים שכחו שלפני כמה שנים איבדנו 45 אנשים במירון, בהילולה הקדושה של ל"ג בעומר, והם לא מחללי שבת, והם הולכים צנוע, והם בסדר גמור לפי כל דרישות הדת, ובכל אופן, יש לא מעט אסונות, לא מעט אסונות בקרב הציבור הדתי. אז אני חושב שלתפוס את התפקיד של אלוקים ולהתחיל לשייך כל מיני דברים, אני לא בעד זה, ואני אומר עוד פעם, כל אחד צריך לעשות את חשבון הנפש ברור. האישי שלו, ולא להתחיל להטיף מוסר לאנשים. דיברנו היום בטלפון, אמרת שאתה רוצה לדבר גם על שבעות, על מה שקורה בשבעות. שאנשים באים כן. לנחם. כן. שמע, הפסוק אומר, חנוך לנער על פי דרכו.
זאת אומרת, אם אתה הולך לחנך, אתה צריך ללמוד את הנער מקודם. אתה לא יכול לבוא... איך זה קשור לשבעות? אני רוצה לומר שאתה בא לנחם אבלים. כן. שיושבים שבעה על יקיריהם שנרצחו ועל כל הזוועות. אז אתה צריך מקודם ללמוד בכלל מי הם האנשים המדוברים, מי הם הנרצחים ומי הם אלה שיושבים שבעה. איזה סוג אנשים הם? אתה לא יכול להתפרץ כמו פיל בחנות חרסינה. על מי אתה מדבר? על אנשים שהם לא אנשי המשפחה, אנשים שבאים כמצוות ניחום אבלים? אני מדבר על אלו שבאים לנחם. הם רוצים בתמימות להרגיש חלק מעם ישראל וחלק מהשברון, ולא לעמוד בצד כאילו בצורה קרה ועדישה. אתה מדבר על בני ישיבות שיצאו לניחומים. כן, קמו לעשות מעשה. כן. יפה מצידם. נכון. אז מצד אחד הם עושים את זה בתמימות. אבל, וטוב שהם רוצים לעשות דברים. אבל ראיתי בכיכר השבת שכאילו לפעמים נכנסים כמו פיל בחנות חרסינה, ואומרים כל מיני דברים שהם לא מתקבלים על הדעת אצל אותם אנשים שכואבים ומצטערים ובוכים. כי בעצם זה שני עולמות די רחוקים מנטלית. את צריכים ללמוד מקודם, לפני שאתה בא לבן אדם, אתה צריך ללמוד. לפעמים אתה גם לא חייב לדבר כלום. תן חיבוק ושב בשקט. לא תמיד סייג לחוכמה שתיקה. השבעה לא... זה לא עליך. כן. אתה רוצה להשתתף, אתה רוצה לנחם, תן חיבוק ושב בשקט וחכה. אולי מישהו יפנה אליך, אולי... אבל את תתחיל לשפוך כל מיני דברים שאולי זה בכלל עומס יתר. הרב גוטליב, תודה רבה שבאת. תודה רבה לכם. להתראות.